גילינו פה אדניות עם אדמה טובה. קודם כל יצרנו כאן את האדניות האלה. זו הפעולה הראשונה שעשינו כאן ברחוב, זה בעצם נקרא גינון גרילה. החלטנו שאנחנו משתלטים על האדניות האלה. אולם אפשטיין, מקום נוסטלגי, נבו חגה כאן בר מצווה, גם יוגב חגה כאן בר מצווה, כן, זה המקום של כולם. והחלטנו לשתול יחורים של קקטוסים ולראות מה יהיה. וראינו מה טוב. ואחר כך בהמשך גלינה יצרה את פעמוני הרוח האלה, הכל כמובן משימוש חוזר של חפצים, והיום זה פשוט יפהפה, זה משהו שעומד יפה. ממש יפה. ומקסים וכיפי לראות את זה. אפס תקציב. אפס תקציב. רק תשמרו על הניקיון.